תמיד היכולת שלי לצאת החוצה ולראות פרופורציה, וזה גם בעצם לראות את הניגודיות, כי ברגע שאני שוחה בין הכתבים, זה בעצם גורם לי לטלטלות רוח מאוד גדולות. אבל ברגע שאני יכול לראות את המרחב שבו הניגודים האלה מתקיימים, זה מאפשר לי ראייה הרבה יותר שלמה ושקטה, שבה אני יכול עכשיו להרגיש את הרגשות, להבין שהם לא אני, כי ברגע שלקחתי צעד החוצה, זה בעצם חיבור שוב אל החיה, שמשם אני יכול לצפות על מה שקורה, ואז מתוך זה לראות את הדברים, להרגיש את הדברים, ברגע שאני יכול להרגיש את הדבר ולראות אותו כמו שהוא, יותר קל לי לשחרר אותו כי הוא כבר לא אני.